עבור טיפוס על קרח ביטוח נסיעות לספורט אווירי? כדי להתחיל, הקלידו Aura's Travel Insurance בשורת החיפוש ולחצו על הקישור הראשון. באתר תוכלו למלא את הטופס ולשלם באינטרנט עם כל כרטיס אשראי. לאחר התשלום, הפוליסה תישלח לכתובת הדואל שלכם. היא תקפה בכל העולם, מתאימה לאנשים בגילאי 1 עד 100 ועומדת בדרישות הוויזה. כדי להמשיך, לחצו על כפתור קנה ביטוח נסיעות. בחרו את מדינת הנסיעה או בחרו כל העולם. הזינו את תאריכי הנסיעה שלכם. בחרו את סכום הכיסוי בדולרים או ביורו. בחרו את סוג הנסיעה שלכם. תוכלו גם לבחור ביטוח שנתי, כיסוי לגולים או אפשרות אם אתם כבר מטיילים. כדי לקבל הנחה, לחצו על יש לי קוד קידום והזינו יוטיוב 10. לאחר שתזינו את הפרטים, המחיר יופיע מימין. לחצו על הבא כדי להמשיך. הזינו את שמכם הפרטי ושם המשפחה באותיות לטיניות, תאריך לידה, מספר דרכון, מספר טלפון וכתובת דואל שאליה תישלח הפוליסה. אם אתם נוסעים לבד, פשוט תמשיכו לשלב הבא. אם אתם נוסעים עם מישהו, לחצו על הוספת נוסע והזינו את שמו, תאריך הלידה ומספר הדרכון שלו. במידת הצורך תוכלו לערוך או למחוק את המידע. אנו ממליצים להוסיף אפשרויות ביטוח נוספות מהרשימה למטה. המחיר יתעדכן אוטומטית. לאחר שהכל מוכן, לחצו על שלם. לאחר מעבר לדף התשלום, הזינו את פרטי כרטיס החיוב או האשראי שלכם. לאחר השלמת התשלום בהצלחה, הפוליסה תישלח לכתובת הדואל שלכם. אם הדואל לא מופיע בתיבת הדואר הנכנס שלכם, בדקו את תיקיית הספאם שלכם. תוכלו לבדוק את תוקף הפוליסה על ידי סריקת קוד ה-QR. מזל טוב, רכשתם בהצלחה ביטוח נסיעות.